זיכרון יעקב, אוקטובר 1917. לישנסקי נעלם. הצבא הטורקי לחץ חזק מיד על המושבה. וביום אחד אספו את כל אנשי המושבה לבית הכנסת ונתנו לנו אולטימטום. ואם לא תמציאו את יוסף לישנסקי, יוסף טובי הם קראו לו, טובין, אנחנו נמסור אתכם לצבא ויעשה בכם כמו שעשינו עם הארמנים. מר ניידרמן היה יושב ראש המושבה, המוכתר. הוא עמד על יד ארון הקודש, פתח אותו והשביע אותנו לצאת לחיפושים. מרדף. תוכנית דוקומנטרית על בריחתו ומותו של יוסף לישנסקי, ערוכה בידי יוסי גודארד ונקדימון רוגל. ב3 או ב4 בספטמבר 1917 יצא מושל קיסריה אחמד בק לחצר ביתו להאכיל את יוניו. ליד השובח קרטעה יונה זרה, יונת דואר. לרגלה הייתה כשורה נוצה חלולה. בנוצה היה מגולל פתק מכוסה בכתב סתרים. קציני הביון הטורקיים והגרמניים הפכו בפתק והפכו בו, אך לא הצליחו לפענח את הכתוב. אולם היה בה בתפיסת היונה משום ראיה נוספת למה שחשדו הטורקים או ידעו בעליל. בארץ ישראל, שהאנגלים עומדים בשעריה, פועלת קבוצה של מרגלים יהודים, האוספים ידיעות בעלות ערך רב ומעבירים אותן למצרים. היונה סייעה לאתר את מרכזה של הקבוצה, חדרה, זיכרון יעקב, עתלית. מעשיה של חבורת נילי היו ידועים כבר לראשי היישוב היהודי בארץ ישראל. הם מיהרו להוקיע את הקבוצה מטעמים שונים, שהעיקרי בם היה הפחד מפני נקמת הטורקים. שום עורף לא היה להם, חוץ מהאנשים האלה שלהם. אז היישוב אז היה במצב של בהלה. למה לא? הלא ידענו מה שעשו לארמנים, וידענו מה שעשו לנוצרים בביירות. פה ידענו את הכל. בטח. אני אגיד לכם את האמת. אל לנו לשכוח שכאן במדינה היינו טיפה בים. וזה לא דבר גדול היה שהטורקים יעשו בנו כמו שעשו עם הארמנים. היו שהתנגדו לריגול משום שלא נתנו אמון בעוסקים בו. הם היו כמו ילדים תמימים. הם סיפרו את כל הסיפור. נו, אנחנו כולנו היינו נגד הטורקים. כן. לכן התייחסנו טוב, אבל ראינו שהם מאוד לא מנוסים. מאוד לא מנוסים. ממש כמו ילדים. והיו שסלדו מן הריגול מטעמים מוסריים, או מן הטעם הפשוט חוסר תכלית. ככה, אני נגד בכלל, הייתי נגד ריגול. מה, בשביל מה? האנגלים לא ידעו מה יש פה בארץ? כשאנחנו נלך להתעסק בריגול נגד הטורקים, אז אנחנו שאלנו את עצמנו מי אנחנו? איזה כוח יש לנו אם יתפסו אותנו, ולא ישחטו אותנו אחד. מה לנו בכל העניינים האלו? והיו כמובן שאהדו את הריגול ואת המרגלים, הגם שלא השתייכו לחבורה. היו שהביטו בעין רעה על העבודה הזאת,
והיו שהצדיקו את העבודה הזאת, אבל פחדו להביע את דעתם בגלוי. בלב רבים היה אז הרצון לראות את האנגלים פה, מפני שהשלטון הטורקי קל יותר לדבר עליו מאשר לחיות בחסותו. היו שפסלו את הריגול כמעשה שאין בו תבונה מדינית, ובהפועל הצעיר של אותם זמנים כתוב: הפוליטיקה הריאלית שלנו במצב של עכשיו היא לויאליות אזרחית גמורה, וכל מעשה אשר יעשה להוציא את היישוב מגבולות הלויאליות, להתנגשות בקיומו של היישוב יחשב. הסכנה לקיומו של היישוב הייתה מוחשית למדי. בשנה הראשונה למלחמה העולמית גלו או הוגלו למצרים יותר מ11,000 יהודים. מכוח הגירושים, הרעב והמגפות, פחת היישוב היהודי בארץ ישראל בתקופת המלחמה בקרוב ל30,000 נפש. בסוף חודש מרס 1917 מגלים הטורקים את כל תושבי תל אביב מבתיהם, בתואנה כי חזית המלחמה קרבה והולכת. ב6 באפריל, עם כניסתה של ארצות הברית למלחמה, מנותק היישוב כליל ממקורות הסיוע והעזרה בחוץ לארץ. וכאן מתחילים ראשי הוועד הפוליטי של היישוב לקבל ברצון את מטבעות הזהב המובאות על ידי ספינת הקישור של נילי אל חוף עתלית. בטובתם או שלא בטובתם מתפייסים מנהיגי היישוב ועסקניו עם החבורה ועם מעשיה. עד שנתפסת היונה בחוף קיסריה. ועדי המושבות, עסקני היישוב וועדי הסיוע מנערים חוצנם מנילי. טובים הכפן, הייסורים וההתנוונות האיטיים מנקמתם הבטוחה של הטורקים, במרגלים ובמקיימי הקשר עם האויב. הקולות שהבאנו הם קולות של אנשים שנקלעו לפרשת המרדף אחרי יוסף לישנסקי, איש נילי. בידם היה להחליט אם לגרשו מפתח ביתם ולמוסרו בידי מבקשיו, או אם לתת לו מקלט, אם יהרג הוא או יהרג כל הציבור על ידו. בראש חבורת נילי עמדו בני משפחת אהרונסון. רוב אנשי חבורת הריגול היו ממקורבי המשפחה, מן האריסטוקרטיה ילידת הארץ של זיכרון יעקב, חדרה וראשון לציון. יוסף לישנסקי היה זמורה זרה. יתום מאמו, הוא הובא לארץ על ידי אביו בשנת 1896, בהיותו כבן 6 שנים. תחילה גרו השניים אצל קרובי המשפחה במטולה. יום אחד יצא האב לירושלים, ומאז נעלמו עקבותיו. יוסף לישנסקי, המגיע לבגרות במטולה, מבקש ללמוד בסמינר למורים בירושלים, אך בגלל חסרון כיס הוא נואש מן הלימודים. האלם הבלונדי, נמוך הקומה והמוצק, הפרש המושלם, הדובר ערבית כבן הארץ, מצטרף לשומר. 3 שנים היה יוסף לישנסקי בחזקת מועמד, ולא נתקבל כחבר באגודה, שרוב חבריה היו יוצאי רוסיה, סוציאליסטים רבולוציונרים לפי השקפתם, בעלי הכרה פוליטית עמוקה. בשנת 1915 פורש לישנסקי מן השומר, ומקים ארגון שמירה נבדל בשם המגן, שחבריו נטרו את שדות רוחמה, באר טוביה ועקרון, ולאחר מכן גם את שדות גדרה. כאן, בדרום, הוא הכיר את אבשלום פיינברג, ונצטרף לעבודת נילי. אנשי השומר הסתייגו מלישנסקי, כיוון שראו בו אישיות נעדרת שורשים פוליטיים, שחצנית וגנדרנית. אנשי נילי הסתייגו ממנו בגלל אותן תכונות אופי, אלא שראו בהן דווקא תכונות שומרניקיות. היו ששנאו את לישנסקי וזלזלו בו זלזול מוחלט. היו שאהבוהו והעריצוהו,
בדרכו האחרונה הוא פגש גם באלה וגם באלה. עטרה בן דוב, קרובת משפחתו, סבורה בו. לעולם לא סר מהדרך, היה מסור למשפחה, היה מוכן תמיד הוא שאף לעזור לנו. ואף על פי שלא היה לו כסף לעזור לנו, ובתנאים שאמרו שיש לו ואין לו, לנו בפרוטה אחת, הוא לא עזר מכספי הציבור. ישראל לישנסקי, קרוב משפחה. הוא עבד לטובת המולדת. העבודה שלו הייתה בכוונה טובה ועם רצון טוב ובתור עם ציוני, וכמובן הוא ראה את היחס של הטורקים כאן. הוא היה מעוניין לשנות את המשטר הזה. שמואל הפטר, איש השומר. הוא היה טיפוס כזה בלי גב. חיה סכין מיבנאל, דודה שגידלה את יוסף לישנסקי היתום. היה למרץ כזה שזה לא יכולים לתאר שבן אדם צעיר כזה שיהיה למרץ. הוא לא פחד, אף פעם. פנחס ריקליס. ידעו את יוסף לישנסקי כאדם קל דעת, וחששו מאוד שהוא יכול לגלות לא רק דברים על השומר וכן הלאה, כי אם בעיקר על ראשי היישוב. לא ידעו איך יתנהג יוסף לישנסקי, אבל לא האמינו ברצינות האופי שלו. דוקטור משה ניימן, שכנו של לישנסקי בכלא דמשק. אני התרשמתי ממנו שלא היה שוויצר, האיש ישר, איש נאמן, מסור. ושוב עטרה בן דוב. תמיד הוא שר את השיר של ביאליק, אומרים יש אהבה בעולם. ובחורות היו מתאהבות בו, מהכי יפות והכי נחמדות. הייתה בחורה מביירות, ששמה היה אפשטיין, אז היא התאהבה בו נורא. ומה היה לו? הוא הלך עם חמור, הביא מים, משקע את התשקילים אצל דודי. ב-17 בספטמבר, כשבועיים לאחר תפיסת היונה, נודע להם לאנשי נילי כי חברם נעמן בלקינד נפל בידי הטורקים לאחר שניסה לחצות את הקווים בדרום ולהגיע אל הבריטים. זה היה בערב ראש השנה. לדעתה של שרה ארונסון, מנהיגת החבורה בארץ, הייתה זו ראשית הקץ. ב-25 בספטמבר עוגנת ספינת הקישור הבריטית מול חוף עתלית. כמה מאנשי נילי מפונים למצרים. שרה ארונסון ויוסף לישנסקי נשארים. נקבע מפגש נוסף עם הספינה הקטנה ל-27 בספטמבר להשלמת פינוים של החברים. ב-27 בספטמבר לא השיבה הספינה על האותות ששוגרו אליה מן החוף. הקשר לא נוצר. טבעת החיפושים אחרי אנשי נילי מתהדקת והולכת. מכוח מלשינות ודברים שהוציאו הטורקים מפיו של נעמן בלקינד השבוי בידם, מגיעים הטורקים בחיפושיהם לזיכרון יעקב. יעקב אפשטיין. זה היה בחג הסוכות, אני חושב. באותו ערב הייתה לנו חתונה בבית שכטר. כל הנוער הוזמן לנשף הריקודים. והנה הופיע בחור בשם צבי אברמוביץ' ואומר לנו, דעו לכם שהמושבה מוקפת עם צבא. הייתי בגינה אצלי ותפס אותי חייל טורקי והחזיר אותי. תקף יצאנו איזה בחורים וחקרנו בעוד איזה מקומות, ראינו שזה נכון, המושבה מוקפה עם צבא. זה היה אומנם באלף סוכות, 1 באוקטובר 1917. כמה ימים לפני כן, לאחר שספינת הקישור לא הופיעה למפגש, לאחר שנודע כי חיילים טורקיים עורכים חיפושים בחוף טנטורה ועתלית, החליטה שרה ארונסון כי על יוסף לישנסקי
להסתלק מן המושבה. דוד שטרנברג. למחרת קראה לי שרה. כשבאתי לחצר מצאתי את יוסף לישנסקי. ישבנו שלושתנו בחוץ על המרפסת, ושרה דיברה איתי ואמרה מה נעשה עם יוסף. שרה הציעה להסתיר את יוסף בבית של השכנים. פה היה פעם בית חרושת לשימורים והיו כל מיני מקומות מחבוא, והיה אפשר מאוד להסתיר אותו. אבל אני התנגדתי ואמרתי שאם יתפס לישנסקי בבית, כל המושבה תעלה באש, כי זה מאוד מסוכן. יוסף הסכים לדבריי והסכים לצאת את המושבה וללכת אל ההרים. במושבה המוקפת צבא ומלאה שוטרים, בלשים וחוקרים, מתחילה פרשת החיפושים, המעצרים והעינויים. נראה כי מטרת המלחמה העיקרית של הטורקים היא לתפוס את ראש המרגלים, יוסף לישנסקי. יעקב אפשטיין. לישנסקי נעלם. הצבא הטורקי לחץ חזק מיד על המושבה. וביום אחד אספו את כל אנשי המושבה לבית הכנסת ונתנו לנו אולטימטום. ואם לא תמציאו את יוסף לישנסקי, יוסף טובי הם קראו לו, טובין, אנחנו נמסור אתכם לצבא ויעשה בכם כמו שעשינו עם הארמנים. מר ניידרמן היה יושב ראש המושבה, המוכתר. הוא עמד על יד ארון הקודש, פתח אותו והשביע אותנו לצאת לחיפושים. והנה היינו בערך 4-5 בחורים בהר שקוראים לו הר זובר. שם נפגשנו עם יוסף לישנסקי. הוא ישב, זיג ביד את המוזר וחייך. את מי אתם מחפשים? שאל אותי יוסף. אמרתי לו, אנחנו מחפשים אותך? את מי אנחנו מחפשים? נו באמת אתם חושבים צעירים לקחת אותי? אמרנו לא, אולי תלך לבד. אז הוא אומר לא, ואי אפשר להשתיק את זה במושבה. אני אמרתי לו, דע לך שמאיימים, הוא חשב או שאפשר להשתיק את העניין. אז לך תשתיק את העניין, מה תשתיק את העניין? מי יכול להשתיק את העניין? אמרתי יוסף, רוב החברים מסרו את עצמם, ואולי כדאי שגם אתה תמסור את עצמך. אז הוא אמר, לא, תחזרו, אבל אל תגידו כלום, אני אמשיך. ב-28 בספטמבר, ביום שבו נמלט יוסף לישנסקי מזיכרון יעקב והסתתר בהרים, יצאה מפתח תקווה המלאה פליטי תל אביב עגלת דיליז'אנס, ובה מטען זהב ונשק. הזהב, 50,000 פרנק, היה זהב נילי. הנשק היה משל השומר. כשנודע למאיר דיזנגוף, ראש הגולה, על המאסרים ועל הקפת המושבות על ידי הגייסות הטורקיים, הוא ביקש לסלק מפתח תקווה את הזהב, שחלקו היה במטבעות אנגליות משנת 1915. אנשי השומר היו מוכנים לאסוף לרשותם את הכסף הטרף והמסוכן. פנחס ריקליס, קצין בצבא הטורקי שעמד ברחוב וחיפש טרמפ לחזור ליחידתו בדמשק, מספר. איכשהו הגעתי לפתח תקווה, ושם ברחוב אני רואה את צבי נדב ושמולי קפטר עומדים על יד העגלה, וצבי אומר לי, ריקליס, אתה מוכן להצטרף לטיול? ברור, אמרתי, איזה שאלה. טוב, ניסע. יצאנו. היה מאוחר, ושמענו כבר שהצבא הטורקי הקיף את זיכרון ודורש את לישנסקי. והוא איננו, והם דורשים, הם אמרו שיביאו תותחים להרוס את זיכרון וימצאו את לישנסקי, או שיביאו אותו, רק אז יסירו את המצור. סיפרו סיפורים, ככה
מפי השמועה, מפני שעוד לא ידענו שמענים את האנשים שם. דרך המלך מפתח תקווה לתל עדשים, מגמתו של המשלוח הסודי והמסוכן, עברה דרך ג'נין, אך אנשי השומר החליטו לנסוע דרך קרקור וואדי ערה. מסביר שמואל הפטר. התכנית שלנו של נסיעה זה הייתה לנסוע דרך ג'נין. אבל בדרך נודע לנו שהנה אנחנו כבר ידענו שאת בלקין תפסו, שאת בלקין אסרו, ומה שכבר היה עם בלקין זה כבר ידענו, כן? ובכן ידענו שהעניין שהדרכים הם כבר לא כל כך בטוחים, אז לנסוע דרך ג'נין לא היה לנו כבר נוח, בג'נין היה גם צבא טורקי וכך הלאה, אז החלטנו כבר לנסוע דרך קרקור, אבל לא חשבנו לנסוע. כשעמדו לצאת מקרקור ולהיכנס לוואדי ערה, קרב אל אנשי השומר אחד מחברי קבוצת קרקור, יעקב פיכמן, הסתודד עם שמואל הפטר ועם צבי נדב. הנה, נמצא כאן לישנסקי והוא מבקש לנסוע בעגלה. אנשי השומר ידעו את לישנסקי. כשנודע דבר קיומה של חבורת הריגול ועל חלקו של לישנסקי בה, הועלתה הצעה לכלוא אותו בגליל עד סוף המלחמה. ועתה, הנה הוא יוסף לישנסקי, והוא מבקש לעלות בעגלה. שמואל הפטר התנגד לכך שיקחוהו עמם. אני אמרתי לא. אני לא יכולתי לתת טעמים ונימוקים למה לא. לא אספר שיש לי פה מטען של כסף לא כשר, ומטען של נשק, ואינני יכול. אבל חברי צבי נדב, בכל זאת הלך איתו שמה, לראות אותו, לפגוש אותו. אני נשארתי ליד העגלה, לא זזתי, ופתאום אני רואה שהוא מביא אותו. פנחס ריקליס לא ידע מיהו הנוסע הנוסף שהצטרף למסע. הוא היה לבוש כז'נדרם טורקי. מה שעשה עלי רושם רב היה שהבגדים שלו היו בגדים יקרים. אתה יודע, חכי משי כזה, הגל של כסף, מה שלא היה מקובל כל כך לז'נדרם טורקי, היו לו פגיונות ואקדחים. ראיתי מיד, כמובן, אנחנו היינו רגילים באותם הימים לחשוד בכל דבר, ולפי המצב ידעתי שהעניין איננו כל כך פשוט, אבל לא ידעתי מי זה. וצבי פונה אליי ואומר, אתה לא תתנגד שניקח אותו, מבקש מה שקוראים היום ליפט, מבקש טרמפ. אמרתי כמובן שלא. עלינו על העגלה, והאיש הזה, הז'נדרם הזה, ישב על ידי. ואנחנו נסענו. נכנסנו לוואדי ערה, אתה יודע. אני הייתי עייף ונמנמתי. ופתאום אני שומע מתוך תנומה, ריקליס. אני מזעזע, הז'נדרם. הוא אומר, לא הכרת אותי. ואני אומר, מה? יוסף לישנסקי. זה היה בלילה, בחשיכה, ואני התחלתי לדבר איתו על העניין הזה של הריגול. נסענו, ואולי גם ירדנו מהעגלה, והלכנו בדרך והתווכחנו בינינו כל הזמן. וכך מגיעה העגלה, המסיעה זהב, נשק, ואת האדם המבוקש ביותר בארץ ישראל, אל מוצא וואדי ערה, אל לג'ון. שמואל הפטר. שם הייתה חורשה. גם עכשיו יש שם עוד קצת עצים, מה שנשאר מאז. ובכן אמרנו לו, שמע, תיכנס לחורשה שם ותשכב. ובכן נכנס, אבל לא ישב שם הרבה זמן. נכנס ויצא, וכמה שלא יכולנו להשפיע עליו בשום אופן. הוא ככה בין אנשים מרגיש את עצמו כנראה יותר טוב מאשר להיות אפילו 20 מטר, 30 מטר ככה יותר מרוחק. בתל עדס, היא תל עדשים, ישבה אז קבוצת עבודה של חברי השומר. שמואל הפטר ביקש מלישנסקי כי לא ייכנס עמם אל היישוב הקטן, כי יסתתר במרחק מה ממנו. אנחנו לא רצינו שהוא ייכנס איתנו לתל עדס. לא רצינו.
אמרנו לו, תרד כאן, תסתתר כאן בתל, אנחנו ניסע לתל עדס, ונשלח את מישהו שיקח אותך הלאה. זה לא לקח 10 רגעים, רבע שעה, אני יודע, והוא הפעיל לתוך תל עדס. הוא הפעיל לתוך תל עדס. בתל עדס הכירו הכל את יוסף לישנסקי, את התכשיט, כפי שכינוהו אנשי השומר. מציאותו בתל עדס בלתי נסבלת, ומה גם שבינתיים נודע לאנשי זיכרון, כנראה מפיו של פיכמן מקרקור, כי לישנסקי יצא לתל עדשים בחברתם של אנשי השומר. זיכרון יעקב נתונה במצור. כמה מחברי נילי יוצאים ממחבואם ומתמסרים בידי הטורקים. הטורקים שולחים לנצרת 20 בני ערובה, הנמסרים לטיפולו של רב המענים חסן פואד בק, הרופא הצבאי הראשי במחוז הגליל. במושבה עצמה מענים בלא הרף את רבי פישל ארונסון ואת שרה ביתו. במושבה תמון זהב נילי. אפשר אולי לשחד את הקצינים, אך איש אינו מעז לבוא בדברים עם הטורקים או לגעת בזהב, שמא יזהו אותו מיד עם המרגלים. והטורקים בשלהם. מצאו לנו את יוסף טובין, את יוסף לישנסקי. משלחת של זיכרונים יוצאת בעקבותיו של לישנסקי, מגיעה לקרקור, ומשם היא יוצאת אל תל עדשים. בתל עדשים שרפו כבר את הארכיון מחשש חיפושים, אך אין מספרים דבר על לישנסקי. לא יודעים. וביבנאל מתכנס ב4 באוקטובר ועד השומר לתקס עצה. מה לעשות ביוסף לישנסקי? הועלו כמה וכמה הצעות. צבי ניסנוב. דיברו איתנו, ערן. אני אמרתי, בשביל מה לדבר הרבה? צריך לרוג אותו. אחר כך יהיה צרות. הוא חלש. לספר על כל הדברים האלה. מה בנגי ריגול. בשביל זה אני אמרתי, צריך לרוג אותו. הם אמרו לו, אתה אזיאט, קפקזית, יכול לרוג סתם אנשים, לא צריך לזה. אנחנו עושה בית הסוהר, בתל חי, הוא יהיה שם עד אחרי מלחמה. לישנסקי מובל איפה צפונה. שומרים עליו אנשי השומר. אך בבואם ליבנאל הוא מצליח להתחמק ממלוויו ונכנס לחצרו של יצחק שרפמן. ביום בהיר אחד אני הייתי על הגורן, אז בא יוסף לישנסקי ועצוב ואומר לי, תדע לך, רוצים לאסור אותי ושומרים עליי, אני רוצה לברוח, אני רוצה שתרבי אותי. אולי יש לי כוס תה, הוא אוהב וזה, אני לא הולך איתו הביתה, אשתי עד לא הייתה, אשתי הייתה בבנטולה דווקא, בסלוריה. הלכנו הביתה, אז לא היה כמו הבית הזה. היו רק 2 חדרים, ותקרה הייתה של עץ עצים, ועשינו פעם טבק, אז תלינו את הטבק על התקרה, אז היה שם מקום איפה להיכנס לתקרה. אז הוא מביט לי שמה, הוא אומר לי, אני אעלה פה, ואני אסתתר, ואתה... בגמרנו. נו, זה אמנם רעיון, אבל אני אומר לו, חושב לעצמי, תשמע, אני לא יכול לעשות את הדבר הזה. לא יכול לעשות את הדבר הזה. בשביל לעשות דבר כזה, אני מסכן את כל היישוב פה. תאר לך, ימצאו אותך פה. הלוא לא ישהו פה אבן הלב. באותו יום יצא צבי בקר וקרא לו. הוא קרא לו והם הלכו. הם הלכו מיבנאל לפוריה, מפוריה למצפה, ממצפה לראש פינה. ובמקביל למסעו של לישנסקי צפונה, עולה צפונה גם האימה מפני החיפושים ומעשי הנקם של הטורקים. הבהלה הייתה גדולה, אבל אני לא יודעת אם מישהו היה... בהלה הייתה גדולה, הטורקים עשו את המוות לכולם. הם היכו, הם נתנו פלקות, הם שמו ביצים חמות תחת הידיים, הם עשו כל מה שרק יכלו לכל אחד ואחד. בגלל זה
כל אלה שהיו הפרארים שקראו להם, זאת אומרת, העריקים מן הצבא הטורקים נמלטו. כל מי שהיה גבר שיכול היה להיות, זאת אומרת, טוב בשביל הצבא, בין אם הוא הפרר או בין אם לא הפרר, גם כן נמלט. נשארו רק נשים וילדים. עוד מובילים את לישנסקי למקום מעצרו, ליד כפר גלעדי, מגיעה משלחת הזיכרונים לפוריה, חוזרת ומבקשת מראשי השומר להסגיר את לישנסקי כדי להציל את מושבתם. פנחס שניאורסון היה המקשר בין ועד השומר ובין החברים שהופקדו לשמור על לישנסקי במקום מעצרו. הוא מספר על שתי הפקודות שקיבל. הפקודה הראשונה, להחזיק את לישנסקי במעצר ובבידוד מוחלט. הפקודה השנייה, לחסלו. ובכן, ביום אחד קיבלתי פתק להכין ממחצלות אוהל באדמת חמרה, זה בערך 2.5-3 קילומטר מהנקודה של כפר גלעדי, וחוץ משפסל, שהיה חבר בכפר גלעדי, הייתה חבר מהקבוצה, וקוזלובסקי שנשלח על ידי ועד השומר, חוץ מהם אף אחד אסור לעלות על אדמת חמרה. הודעתי תקף לחברים מה שהיו על המקום, וכמובן פקודה היא פקודה. אני לא הייתי בטוח ששם יוסף לישנסקי. ככה זה נמשך כמה ימים. הנה אני זוכר כרגע בדיוק אם זה לקח שבוע ימים או יותר. והנה בערב אחד, כרגע אני זוכר מי שהביא לי את הפקודה שאני צריך לגשת ולמסור לשני החברים האלה, לקוזלובסקי ולשבתאי ארליך, שהחליטו שהם צריכים לחסל אותו. שהם צריכים לחסל מפני שהמצב נהיה יותר ויותר קשה. לכאורה, קל היה יותר להמית את לישנסקי, לחסלו, מאשר לטשטש כל קשר בין בריחתו ובין השומר. כשנודעה העובדה שלישנסקי נסע בעגלתם של אנשי השומר מקרקור לתל עדס, הוחלט כי שמואל הפטר ומוכתר היישוב סעדיה פז יסגירו עצמם לשלטונות בנצרת, יאשרו כי אמנם היה לישנסקי בתל עדשים, אך יכחישו כל קשר לפעילותו כמרגל. וכך, כשהוחלט להוציא את לישנסקי להורג, הועלתה גם תוכנית כיצד תימסר גופתו לשלטונות הטורקיים. צבי ניסנוב, יוסף נחמני ונחום הורוויץ עושים קנוניה עם קצין טורקי. אני למדתי קצין טורקי, מתי תראו אותו מת, תעשה עם הרובה פעמיים, תגיד אתה הרגת אותו. נתתי לו רובה כמו אצלהם. אתה מבין? כמו שפסל ושניאורסון. סיפור הכיסוי מוכן. פנחס שניאורסון ניגש לחמרה למסור את פקודת ההוצאה להורג. ניגשתי לחמרה ומרחוק צפצפתי, צעקתי, ניגש אליי, עד כמה שאני זוכר שרבתי ארליך, אבל ייתכן מאוד שזה קוזלובסקי, אחד מאלה, שניים יותר מתוך זהירות להגיד לך, ומסרתי להם. אז הוא אומר לי, תחכה פה, מפני שהוא ודאי לא ירצה ללכת. מה הייתה ההצעה? זאת אומרת, התייעצנו ומה הייתה ההצעה? שלהגיד יוסף לישנסקי שאנחנו מעבירים אותו ללבנון, כשהם באו אליו וסיפרו לו, הוא לא האמין כפי נראה. הוא ביקש, הוא רצה לראות אותי. הם אמרו לו כבר שהנה פה בא שניאורסון, מסר וכך הלאה, אבל הוא לא ניגש מפני שאסור לו לגשת, אז הוא דרש שאני אגש. ניגשתי אליו, והתווכחנו קצת, לאן, מה, אני אמרתי גם אני לא יודע. אתה יודע איך שאצלנו העניין ההוא. קיבלתי פקודה, שם יחכו לך גם אנשים שלך, אנשי נילי, יש מישהו שיחכה ואתם תבואו את הדבר הזה. אי אפשר להגיד שהוא כל כך האמין, אבל הוא הלך וכל הזמן החזיק את היד על האקדוח. הוא הוציא את האקדוח, בראוניג היה אצלו, והחזיק את זה ביד. על יד התנור
שם בוודיה, שפסל ירה בו, הוא פגע בו, אבל הוא נפצע ככה בכתף יותר גבוה מהלב, הוא ברח, זה היה חושך בוודיה, הוא ברח והוא נשמט מידינו. ובקרבת התנור של מטולה עמדו כל אותה העת הקצין הטורקי, נחמני, הורוויץ וניסנוב, מצפים להודעה כי לישנסקי חוסל, כי אפשר לאסוף את הגבייה ולמוסרה לטורקים. הוא בא שנרזן אמר, ניסנוב, הוא ברח. אנחנו נתן לו כדור, הוא נמצא פה, הוא ברח. אני אמרתי, תלכו מפה. אנחנו כולם עכשיו הולכים איבוד, כל השמר. לישנסקי, הפצוע בכתפו, נמלט ואיננו. הוא מצוי בסביבה המוכרת לו היטב, בקרבת מטולה שבה גדל, בקרבת מטולה שבה יושבים קרובי משפחתו, בקרבת הגבול לסוריה וללבנון, שם יש לו ידידים רבים בין הדרוזים. לישנסקי לא הרחיק נדוד. מספר בן מטולה יעקב הרוזן. באחד הימים שיצאתי לחרוש באדמת המים, שהיום זה שייך לכפר גלעדי, אז הייתה אדמתנו, אני יצאתי מהדלת האחורית והלכתי לאדמת המים, שאני באתי מתחת לבית הספר. היום יש שם חורשה שנקראת חורשת אליעזר רזניק. אני ראיתי איש מזוקן, פני אימים, והכרתי מיד שזה יוסף לישנסקי. אמרתי לו, יוסף, מה אתה עושה פה? הוא אמר לי, אני רעב. באמת, אני רואה אותו היום, אני חושב שהרבה דברים אשכח, ושכחתי כבר מחיי, את זה אף פעם לא אשכח. את מראהו ואת אופן התשובה הקצרה שהוא אמר, אני רעב. הוצאתי את הצידה שהייתה לי בשביל לבלות יום של חריש, נתתי לו, ואמרתי לו, יוסף, אל תשהה יותר במטולה. מחפשים אותך, עוקבים אחריך, תמלט לג'בל דרוס. אתה מכיר דרוזים הרבה? לא שמעתי שום מילה מפיו, לא כן ולא לא. ראיתי רק איך שהוא התחיל בוצע מן הפת. עתה, שוב אין אנשי השומר יכולים לוותר על תפיסתו של לישנסקי. הוא היה בידם, והם העלימו את הדבר מן הטורקים. יתר על כן, הם ניסו להוציא את לישנסקי להורג, ואם יתפס, בוודאי לא יהסס להלשין על המתנגשים בו. תחילה אורבים לו בבית קרוביו במטולה. ישראל לישנסקי ועטרה בן דוב מעידים. פתאום הקיפו את הבית שלנו, השומר, שאלו אותנו, אם ישנו אצלנו יוסף לישנסקי, אמרנו לא. מזמן אין לנו אותו קשרים, והוא לא, באמת לא היה. אמרו שאם משהו יקרה, בטח הוא גם חיפשו אצלנו בבית בתור קרובים. שני שומרים ישנו אצלנו בחדר האמצעי, עם נשק ביד. אבל הוא הצליח להתחמק מהם, פתח את הדלת של המטבח מהחצר, במטבח שכבה עוזרת שלנו, והיא לא הרגישה שהוא עבר, ונכנס לחדר הקדמי, וגם שם שכבו שני שומרים עם נשק, ולא הרגישו בו. הוא נכנס לחדר השינה של הוריי, שם ישנה אמא, אחות שלי ובת דודה. והוא ניגש ועורר אותם, וביקש מאמא שלי מחבוא בארון הבגדים. כשנכנס לחדר השינה, אז אמי אמרה לה, יוסף, נולידן שומרים מזיכתך, ביידיש, חפשים אותך. התעוררנו וראינו אותו. הוא נכנס, הוא היה מלובש חולצה רובשקה, רוסית כזאת, חולצה רוסית, כמו ככה של צבע ופתאום יש ביצות קטנטנות, שחור לבן או חום לבן, קטנטנות. פה בכתף היה לו חריכה גדולה ושתת דם. שום תרבושת, שום דם, היה לו אקדח ביד.
אז הוא חיפש ככה, הסתכל, ואמי אמרה לו שמחפשים אותך, והשומר, הוא אמר, אני לא מפחד מהממשלה, אני מפחד מהשומר. אמא שלי לא ידעה מה לעשות בתור אישה, היא נבהלה ופחדה גם ששני שומרים היו בחדר הקדמי, אז היא אמרה לו שיחכה רגע, והיא תרוץ אל גיסה שביתו ישנה איתנו, עם אשתי, עם אמא שלי בחדר, וכשהיא יצאה החוצה והיא פחדה שיראו אותה בלילה כל כך מאוחר מסוימת ברחוב, אז היא הקימה צעקות שהפרה שלנו נעלמה, גנבו אותה. ובדרך זו היא רצה לדוד והתייעצה איתו מה לעשות. כמובן שהיא באה הביתה והיא כבר לא מצאה אותו. והסתלק, יצא מהבית, עבר עוד פעם את השומר, עבר את הערבייה שלנו שעבדה אצלנו, יצא לחצר ונעלם. בבוקר, לפנות בוקר, נכנס אלינו וולף החייט, שהוא גר לא באמצע המושבה, הוא גר בין החומות, בחומה היא יושבת. שם הוא גר, ושם הוא נכנס אליו יוסף לישנסקי, הוא היה איש טוב, יקר, הוולף הזה. אדם בודד, ערירי, וישב לבדו בטבק צמר קראו לו. פעם עשו במטולה טבק, אז זה היה חדר מיועד לטבק, וכל השנים עד היום יש לו שם טבק צמר. דיברו אז יידיש כשעלו העולים למטולה. אז בטבק צמר הזה, וולף הגיש לו עזרה, נתן לו לשתות, חבש לו את הפצע, נתן לו חצי כיכר לחם, שאז בחצי כיכר לחם זה היה רכוש, ושלח אותו. הניסיון להוציא את יוסף לישנסקי להורג אירע אור ל9 באוקטובר 1917. בו בבוקר מתה שרה אהרונסון בעינויים קשים בביתה שבזיכרון יעקב, לאחר שירתה כדור אקדח בפיה ימים אחדים קודם לכן. ב-13 או ב-14 באוקטובר יוצא יוסף לישנסקי ממקום מחבואו במטולה. הוא אינו פונה צפונה אל ידידיו הדרוזים. הוא מדרים. בו בלילה שוטטה מול חוף עתלית הספינה מנגם, ספינת הקישור של נילי, וחיפשה את אותות ההיכר. שוב לא היה איש בתחנת הניסיונות. ב-17 באוקטובר קושר יוסף לישנסקי את הסוס שהצליח להשיג אי שם, איכשהו, בחרם זיתים ליד אחד מבתי פתח תקווה. הוא מסיר את העוקף מן הבהמה ודופק על דלתה של משפחת פסקל. רק כמה חודשים קודם לכן הביא לישנסקי למשפחת פסקל פריסת שלום, כסף וחבילה של מזון מאבי המשפחה היושב במצרים מאז פרוץ המלחמה. הנה בתיה לוי פסקל. ובכן, זה היה בלילה, בשעה אולי 10:30, 11. אחותי הגדולה ואנוכי שמענו דפיקה בחלון, בתריס. ופתחנו ושאלנו מי שמה. אז הוא אמר, זה אני לישנסקי. זה אני יוסף לישנסקי. פיתחו. הוא נכנס מהדלת, מהגן ישר, אל החדר, נכנס, והוא אמר, אני פצוע. הושבנו אותו כמובן, קראנו תקף לאמא. והוא לא ידע עוד ששרה מתה. הוא בכלל לא ידע מה שקרה עם שרה. הוא היה נראה עייף מאוד, כמובן. נראה עייף ומבולבל. ואנחנו סיפרנו לו מה שקרה עם שרה. אנחנו תקף סיפרנו לו. מפני שהוא מוכרח היה לדעת את כל העניין, כן. אז אתה יכול לתאר לעצמך באיזה מצב רוח הוא היה וכל זה. ואנחנו תקף חבשנו אותו, שמנו לו יוד וחבשנו אותו, הפצע היה פצע פתוח. למרות שמאוד הזהירו אותנו מקודם. זה אברהם שפירא, שהוא ידע שאנחנו מכירים את האנשים. בא אל אמא ואמר לה, את יודעת גברת פסקל, שאם יש לך קשרים עם אותם האנשים, את יודעת שאת מעמידה את
כל משפחתך בסכנה וגם את כל המושבה. ובכן אנחנו ידענו את זה. אבל איך אם אדם בפצוע ובמצב היום, איך מגרשים אותו? אי אפשר לגרש. לא יכול. וסיפרנו לו את כל העניין, והוא בכה. בכה מאוד. ושנחביא אותו. אנחנו כמובן השכבנו אותו במיטה שינוח. נתנו לו לשתות ולאכול ושיינוח. והתחלנו לחשוב שלושתנו מה עושים. אז היה לנו ידיד מאוד קרוב, כן, שהיה אוכל אצלנו ונמצא אצלנו, הוא גם בעצמו היה פרר ונמצא אצלנו כל זמן המלחמה, ושמו היה פאבזון. ואחותי ואנוכי הלכנו אליו, וקראנו לו להנה, וסיפרנו לו את הסיפור איתו, יכולנו לדבר באופן חופשי. אז הוא אמר לנו, אתן לא יכולות להחזיק אותו. איך אתן יכולות להחזיק אותו? אתן נשים לבד, איפה תחביאו אותו? אתן בשום אופן לא יכולות להחזיק אותו. והוא החליט להגיד לו שילך. והוא ניגש אליו ואמר לו, שמע חביבי, אתה פה באת להסתתר אצל נשים שהן חיות פה לבד. וזה לא המקום, לא הזמן ולא המקום, ואתה מסכן את כולם, ואתה צריך ללכת. אז הוא בכה. הוא פשוט בכה. והאדם הזה לא ידע לעזור לעצמו בכלום. הוא היה עובד עצות ובכלל. הפסיד את כל מעט השכל שהיה. הוא לא היה חכם ביותר. ובכן, מה עושים איתו? ולאותו לילה חשבנו, היה לנו עץ חרוב, וכבר איננו עץ חרוב ענק, כי חשבנו אולי נחביא אותו בעץ חרוב. אם יבואו פה בבית הוא לא יכול להישאר, אין איפה להחביא. העץ היה פה בחצר, כן, בגלל. עץ ענק, אבל הביננו שזה לא מקום. ובפרדס, היה לנו פרדס עתיק, שהוא עכשיו כבר לא קיים, שם היה מחסן גדול של עצים. בייקה, מה שקראו, אז כן, בניין איפה שהיו אורזים את הפרי, ובזמן המלחמה מילאו אותו עם עצים בשביל אריזת הפרי. לי הייתה סבתא, כן? ובכן לקחו בגדים אצל הסבתא. אמרו לה שנחוץ למשהו, היא הבינה שזה דבר לא קשר פה. אבל הייתה אישה חכמה ושתקה. והלבישו אותו עם הבגדים של הסבתא, ואחותי לקחה אותו בזרוע אחד, ואדון פאבזון לקח אותו בזרוע השנייה, והובילו את הזקנה לפרדס. טיילו לפרדס והכניסו אותו שם. אבל הוא לא נשאר מוחבא שם במקום הזה, כי הוא התהלך. וראו אותו. הערבי ראה אותו, אבל הערבי חשב שזה אבא. ושהוא היה גם כן בלונד, והאבא שלי גם כן היה בלונד. הוא חשב שזה אבא, אז על אבא הוא לא היה מוסר, כן? אבא הוא לא היה מספר. אבל מי ראה אותו עוד? המשגיח. והוא פתח ונכנס וראה שזה לישנסקי. הוא תקף, הלא התמונה שלו הייתה בכל המוצגת, בכל המקומות. ובכן, הוא בא אל אמא, ואמר לה, גברת פסקל, את יודעת מה שאת עושה? אני ראיתי את הבן אדם, ואת יודעת מה שאת עושה? את לא מסכנת פה את כל המושבה, את אסור לך, אני לא ארשה לך שתחזיקי אותו. את בשום אופן לא צריכה, והצדק היה איתם, צדק היה איתם. מפני שהם הלא הטורקים אמרו שהם יחריבו את כל המושבה, במקום איפה שימצאו. לכן הוא אמר לאמא, אני לא אמסור ולא אגיד, אבל את מוכרחה לשלח אותו. לכן איך משלחים אותו? ולא ידעו שהאנגלים כל כך קרובים. אף אחד פה לא ידע את זה. ובכן, החליטו לחפש אותו לערבי. אמא דומה לי נסעה ללוד שם על השוק, וקנתה בגדים של ערבי. ואחר כך את מעט הנפוליונים שהיו לאמא,
אז הלכו ופרטו את זה לכסף קטן, אולי הוא יצטרך לתת שוחד למישהו, אז לא בזהב, כי בכסף קטן. ועוד חוכמה גדולה, זה היה עטוף עם נייר עם אותיות עבריות. ונתנו לו את הכסף והחליטו שלפנות בוקר אחד הוא עוזב את המקום. פייבלסון זה הלך לישון שמה איתו באותו לילה, כן? בשביל להיות בטוח שהוא ילך. והוא לא רצה ללכת. הוא לא רצה ללכת בשום אופן. ופייבלסון, אתה לא מכיר אותו, אבל זה היה בחור צנום, רזה בכלל, והיה לו אקדח, תמיד היו לנו אקדחים בבית. והוא אמר, אם הוא לא ילך, הוא הורג אותו. הגיבור הזה, הוא לא היה הורג. בכל אופן שכנעו אותו, ונתנו לו את הכסף הזה, והובילו אותו מחוץ לגבולות של פתח תקווה, והוא הלך. ובו בלילה נודע בפתח תקווה כי יוסף לישנסקי נתפס. הוא הגיע לקרבת נבי רובין, ושם הכיר אותו רועה בדואי, גבר עליו והסגירו בידי הטורקים. זה קרה בשבת 20 באוקטובר 1917. לאחר מעצר וחקירה ברמלה ובירושלים, מסיעים הטורקים את לישנסקי צפונה. הוא מגיע לדמשק ב-2 בנובמבר 1917, יום הצהרת בלפור. בכלא חאן אל-באשה שבדמשק מצויים אותה שעה עשרות אסירים, מיעוטם מאנשי נילי וממקורביהם, רובם אנשי השומר, עסקנים וסתם אזרחים שנכלאו בפולמוס לישנסקי. באותו כלא מצפה למשפטו גם נעמן בלקינד. רוב רובם של האסירים רואים בלישנסקי את הגורם למאסרם ולסבלותיהם. נעמן בלקינד נותר לו איבה עמוקה. רק יוסף לישנסקי יודע מה אירע באמת בסיני, ליד אל-עריש, באותו יום שבת 20 בינואר 1917, כשאבשלום פיינברג נעלם בחולות המדבר, ויוסף לישנסקי הפצוע בכתפו נאסף על ידי פטרול של חיילים אוסטרליים והובל למצרים. רק יוסף לישנסקי יודע את האמת לאמיתה. אך גם בכלא חאן אל-באשה הוא עומד בעקשנותו ומסרב לגלותה באוזני בלקינד. משפטם של המרגלים מסתיים. אור ליום א', 16 בדצמבר 1917, כשבוע ימים לאחר נפילת ירושלים בידי האנגלים, מוצבים עצי התלייה בכיכר השוק של דמשק. דוקטור משה ניימן. זה בבוקר השקיעים, שמעו בתנועה בבית הסוהרים, והוציאו אותו. חיילים באו, דפקו ברגליים, והוציאו אותו. אותו ואת נעמן בלקינד יחד. הקצין פנחס ריקליס, שעשה את הדרך מקרקור לתל עדס בחברתו של לישנסקי, נקלע עתה למרג' בדמשק. היה בבוקר השקיעים עם דמדומי שחר. הגעתי, הם כבר היו על עץ התלייה. אני ראיתי את לישנסקי מתנועע ברוח, והרגליים שלו, עם העקבים הגבוהים, תחת החלוק הזה, השפיעו עליי השפעה. כמובן שהייתי נרגש מאוד, כמעט שלא ראיתי את זה, העיניי היו מלאות דמעות. קשה היה לי להתאמץ לראות את הפרטים, רק דיברנו עם הקצינים שיצלמו את התלייה. ודוממים, שכוחים, התפזרנו אחרי כן. באחד מימי דצמבר 1917 חוזר ליבנאל העיקר יחיאל ברקוביץ'. היה לו לברקוביץ' בן, נער, והבן נתפס על ידי הטורקים ונכבש לשירות בצבא. האב, הדואג והדואב, יצא לדמשק לראות את בנו. ובשובו ליבנאל נכנס יחיאל ברקוביץ' אצל חיה סכין, קרובתו של יוסף לישנסקי. פתאום הוא נכנס, הוא אומר לי, אני באתי למסור לך דרישת שלום יוסף. חשבתי שאולי הצילו אותו.
אז הוא אמר לי ככה פשוט מילים כאלו, תדעי לך, את יוסף לישנסקי תלעו, כשהוא הלך לתלייה, הוא סידר לו את הנעליים והתלבש יפה, והיא לא נבהל ולא צעק ולא אמר שום דבר. אמר להם רק, אני הולכת למות, אבל אתם האזנתם לתוכנית על פרשת בריחתו ומותו של יוסף לישנסקי, איש נילי. הרעיון והקלטת העדים, יוסי גודארד. כתב, נקדימון רוגל. הגיש, חיים יבין. ייעוץ מוסיקלי, גיל אלדמה. הגישור המוסיקלי, אלתורים על נעימת הכניסיני תחת כנפך, בוצע על ידי אורי שוהם, חליל. התוכנית הופקה והורכבה בידי נקדימון רוגל ואברהם גת. האזינו עתה להכניסיני תחת כנפך, המילים חיים נחמן ביאליק, הנעימה העממית, בהקלטה מיוחדת מפי נחמה הנדל. הכניסיני תחת כנפך, והי לי מבחות, ויהי חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות, ויהי חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי רחמים בין השמשות, שכי ועגל לך סוד יסורי, אומרים יש בעולם נעורים, היכן נעורי, אומרים יש בעולם נעורים, היכן נעורי. ועוד רז אחד לך אתוודה, נפשי נשרפה בלהבה, אומרי מאהבה יש בעולם, מה זאת אהבה, אומרי מאהבה יש בעולם, מה זאת אהבה. הכוכבים הרימו אותי, היה חלום גם הוא עבר, אתה